הנה, יש פה כל מיני עדשת המים, זה צמח. ציפורי מים. איפה הם נוחתים? הם עפים לאפריקה, בעיקרון. מסיביר ומונגוליה לאפריקה. מצפון אירופה נגיד, ואסיה. זה סיקסה. אני מרשים. מזהים איזה משהו סכנה, הוא נותן צרכות והם כולם עושים פזצטה. זה מדהים לראות את זה. בדיוק את מסתיר. זנב ארוך. תקל ברחוק ותראו... קודם כל, הגורים בסרט עכשיו. אני צריך את המשקף. היינו אותם. הגורים מתחיל בהגורים. אוי, אנחנו ראינו בשדות כמויות. כן, גם אנחנו. כמויות. אלה הגורים, מה שאני רואה עכשיו זה הגורים. הגורים, זה הפרימה. זה תמנע. לא, תסתכלו, אני לא... לא לגורים, לאפרימה. איך אני יכול... מה? הוא יבוא כאן קרוב. יכול לבוא. הוא יתקרב לפה. והנה המדריך. הם כולם מכניסים את הראש באותו זמן. הגורים בעיקר בשביל. כי בטח יש שם, כן, בטח יש שם להק של דגים. זאת להקה שלמה של מריות. גם זכרים וגם נקודות. מריות ומריות. כל אלה, כל אלה. אחים ומריות. וסכנאים. אלה ממול זה מריות? זכר ונקבה. הזכר הוא בעיר. יפה, והנקבה אפורה. וזה, תסתכלי טוב על ה... על המקור. זה יש לו קצת לבן בראש, לא? רגע. רגע. פוחי. ניסינו כבר. אצלי כתוב ענפה אפורה יש לה ציצה, זאת אין לה ציצה. לא, זה לא ענפה אפורה. ענפה אפורה ראינו בכפר רופין. תסתכלי אם יש כאן ענפה ארגמנית. עם מקור כתום. יש ביצנית לבנת כנף. לא. ביצנית. לא, היא לא ביצנית. היא יותר דמות ענפות. אולי ענפה... ענפתית. אין ענפה ארגמנית שם? דני? ראיתם שלדג, שלדג.